מישהו רוצה לראות אותנו חזרה בעזה? אני רוצה שירים יד. מי שרוצה עכשיו לראות את ישראל בעזה, שירים יד. אנחנו לא מצליחים עם הטרור בתוך ישראל להתגבר, אז נעבור על כל, מחפש את כל כלי הנשק שיש בעזה. במדינה שהיא לא ארגון טרור, אלא מדינה שוקלת מגוון של שיקולים לפני שהיא מחליטה לנקוט פעולה צבאית. והיא בוודאי לא נגררת אחרי פרובוקציות של ארגון או של מדינת ארגון מהסוג של עזה. האינסטינקט הזה שוואלה עכשיו נצא מיד לפעולה היא לא נכונה, היא פשוט לא נכונה. זה דם חם שאנחנו צריכים להבין שהוא לא נותן שום תרומה לביטחון המדינה, אולי ההפך, מחליש אותה. אנחנו לא מצאנו תשובה מוחלטת לטרור של החמאס וארגונים האחרים מעזה. לא מצאנו, ניסינו הכל. ניסינו ב5-6 מערכות צבאיות שעלו בחייהם של אלפי אנשים בשני הצדדים, בעלויות של מיליארדים, בהרס עזה מפעם לפעם, וגם בפגיעה עמוקה אצלנו. מי שרוצה לראות אותנו חזרה בעזה, אני רוצה שירים יד. מי שרוצה עכשיו לראות את ישראל בעזה, שירים יד. אף אחד לא רוצה לראות אותנו בעזה. כניסה קרקעית לעזה, כולם יודעים, ניסינו אותה. ניסינו אותה, היא לא מביאה שום תועלת, אתה נתקע 5 קילומטר, 10 קילומטר, אם אתה נוסע מהר מדי, תוך חצי שעה אתה בכלל חוצה את כל הרצועה, אז מה זה ייתן לנו? ואז נתחיל מה, לעבור מבית לבית? אנחנו לא מצליחים עם הטרור בתוך ישראל להתגבר, אז נעבור על כל, מחפש את כל כלי הנשק שיש בעזה, נוציא את כולם מתחת האדמה, ננער את המנהרות, מי בכלל רוצה לחשוב במונחים כאלה? ומה תהיה, ובסוף מה? נחזור חזרה אלינו, אנחנו לא רוצים להישאר בעזה ולנהל את החיים של 2 מיליון אנשים בפינה הכי עצובה והכי עלובה במזרח התיכון ואולי במדינה, בעולם היום.